שלום לכם. שמי דוקטור חיים זיכרמן ואני ראש בית הספר לנדל"ן בקריה האקדמית אונו. בשנים האחרונות הקמנו את בית הספר לנדל"ן במטרה למקצע את העוסקים בתחום הנדל"ן. רבים מכם הם עורכי דין שעוסקים בנדל"ן, אבל אנחנו יודעים שרוב המשפטנים שסיימו תואר ראשון במשפטים כמעט ולא נגעו בתחום אולי הכי חשוב בעולם המשפט, תחום המקרקעין. אנחנו בקריה האקדמית אונו פתחנו תואר שני עם התמחות במקרקעין, היחיד מסוגו בארץ. מיסוי מקרקעין, תכנון ובנייה, התחדשות עירונית, חוזי מקרקעין, איך קוראים תוכניות בנייה, ביצוע עסקת מקרקעין, כל הידע הפרקטי הנדרש לכם לצורך הבנה מעמיקה בעולם המקרקעין הישראלי. אם אתם עורכי דין, משפטנים או שמאים, אני מציע לכם לבוא ללמוד תואר שני ולדעת לעומק את כל עולם המקרקעין הישראלי.